מה אמרנו שאתה עושה בחיים? אני רופא. תגיד, התמונה ששלחת לי, אתה נראה לגמרי כמו מישהו אחר, אני לא הייתי מזהה אותך בחיים. אל תיעלם, אתה יודע שלא היית בסדר. וואי. דיברנו מלא, נהיה מאוחר. תשמע, אני לא יודע מה הסיפור שלך, אבל לא באמת, סכה על עצמך. בן אדם צריך לחיות. אתה בטוח שאתה רוצה אותנו במכונית שלך? שקוט חן.